Mondovi? Yeah. Okay, I'm checking. מה קורה? אתה בברצ'לי? בסדר, תגיד לי, אני רואה שיש כאילו אירוע עכשיו בברצ'לי והוא לא לייב. אז לסגור אותו, למחוק אותו? הוא יתחיל ב5:30? יש עכשיו מ-4:42 עד 8, לא יודע, באנדר 19. זה מה שיהיה ב5:30? לא יודע, זה מה שיהיה ב5:30? לא, אבל איתי, דבר איתי, עזוב שנייה את לורנזו. דבר איתי, עזוב שנייה. אפשר לסגור את האירוע? הוא לא יתחיל את ההחלטה, זה אנחנו קבענו את האירוע. אפשר לסגור את זה? טוב. אבל מה זה אתה קבעת ל5? אתה עוד לא קבעת אירוע. זה בכלל אירוע על ער. זה לא אירוע על מערכת. סגרתי אותו. בסדר, אז אתה יודע, דניאל, תשמע, אדוארד הזה נתן ברמות הכי קשות שראיתי, כן? הוא עד עכשיו עוד לא הגיע לוינגטון, כן? עד עכשיו עוד לא הגיע. שלוש, הוא יצא ב1:00. לא יודע, דניאל אמר פאקיו, אני הולך הביתה, אני לא נשאר כאן. אמרתי לו, הולך. וואלה, אין לך מה, אמרתי לו, הולך. זה לא מטומטם. ברור שהוא צודק. היה לי טלפון, בגלל זה התעכבתי. היה לי טלפון תוך כדי נהיגה. טוב, מה קורה עם ליגוריה? הכל עובד חוץ מליגוריה. אתה יודע מה קורה שם עם הבחור הזה שנמצא טרנטו הונגריה. ליגוריה כן עובד, ליגוריה עלה. מה קורה? סליחה, ליגוריה לא עלה. מה קורה בו? בסדר, אין לו אינטרנט קונקשן, יש לו אינטרנט קונקשן? הוא יכול לעשות ספיד טסט? תחבר את הלפטופ שלו רגע, שעשה ספיד טסט. תחבר משהו שיבדוק לי? אינטרנט. דבר איתו. בסדר.
שאני אגיד לך, נרשום לך. כן, אוקיי. הוא בברצ'לי. לא, זה אמור לעשות. חרדו. תשמע, זה נורמלי. 4 שעות להגיע מפה לשם. זה נסיעה של 35 דקות. אני שואל אותו מה קורה, הוא אומר לי, היה לי טלפונים. הוא נראה לי נסע הביתה. ולא הביא אוכל. מה הרעיון? למה אתם באים לעשות? אז מה, הוא נסע? למה הוא בא לנסע לזה? טוב. הוא היה פה. אז מה? לא, הוא היה פה. איתי. תשמע, הוא אזורי פשוט. כן. לא יודע, מה שאתם רוצים. אני עכשיו אתחיל את המשחק, כן? יש עוד שעה וחצי. יש עוד שעה. עדיף שאתה תלך לאכול משהו, לא? אז תלכו לאכול. יש פה, האמת שאכלנו פה פיצה, סבבה. כן, ממש באמת. סבבה.
אומר את זה, אתה יודע, דניאל עכשיו בא עם אדוארדו לפה. מה אתה לא רוצה לחבר? מה אתה לא מצליח לחבר למה? תסביר את זה. איפה הפלייט? בסדר את הפלייט? יש בכיס בתוך החצובה פלייט. תוציא אותו. יש בתוך החצובה כיס, יש שם פלייט. יש לך פלייט גדול. אז זרוק בתוך כיס של החצובה, זה פלייט. אין כלום? לא, זה בתוך הכיס של החצובה. כיס? צריך להיות אפילו שני פלייטים. סבבה, תבריד אותו קודם על הראש, אבל לא בצד... כן, אבל לא בצד שהראית לי, בצד השני. בצד השטוח. כן, בצד השטוח, לא בצד עם העלה. על המצלמה, לא על החצובה, על המצלמה. על המצלמה. תראה לי, אני לא רואה. ככה או ככה? לא, הפוך. ככה. תבריג את זה עם איזה מטבע רגע. קח את המטבע, תבריג את זה. עכשיו תכניס את זה על המצלמה, בשביל לעשות כזה קליק על החצובה. איך אני מוציא את זה פה? מה, לורנזו לא יודע להרכיב את זה? זה חצובה לא? לא מכיר חצובה הזאתי. עושה כזה סלייד. טוב, יעבור, רגע. אתה מצליח להכניס את זה? די. שמתי את זה. אוקיי. זה נראה נורא... זה אמור להיות ככה שביר כזה. מה שביר? תיגע בזה, תראה אם זה יציב. לא, הנה תראה את זה. עכשיו אני נוגע בזה, זה זז קדימה, כאילו חצובה. אין איזה דרך לנעול. לא, אז זה בכלל למטה, בתפוח הזה, בחצי תפוח הזה תנעל אותו. מלמטה, יש רמות כזה. תבריג אותו טוב.
יש שהוא מוברק טוב. מוט, מתחת לרגליים שלך תשובה. תביאו אותו טוב. טוב, ננסה מהר, יאללה, אני אתקשר לחבי, שננסה לסדר את זה. נעשו קליברציה מהר. טוב, נראה לי שזהו, חיברתי את הכבלים, חיברתי את זה, בוא נראה שם שהוא עובד. איך אני עושה את השיחה? יאללה, אני מסיים, ביי. הלו. טוב, אז חיברתי פה הכל. לא יודע, אני צריך להדליק פה את המצלמה, שהוא צריך לספר גם אותה לחשמל או לא? לא. מצלמה לא צריך להיות חשמל. תגיד לי את המספר של המצלמה. מאחורה רשום לך דמו משהו. מה רשום לך? איזה דמו? מאחורה של המחשב. של המחשב? של המחשב. דמו אחד. דמו אחד? כן. מה? דיברת גם לאינטרנט? כן. היא לא נראית מחוברת לאינטרנט? בגדול? די? אבל בסדר. היא לא נראית מחוברת לאינטרנט. רק הדלקתי את המחשב, יכול להיות שלוקח עוד זמן. אוקיי. סבבה. איזה קבוצות שיחקות אצלך? לורנצו, לאציו, פריולי לאציו, U19. טוב, אני חשבתי, לא יודע אם זה מספיק גבוה, החצובה הזאת אי אפשר לעלות אותה כאן למעלה? אפשר. נראה לי שכן, אבל זה שלידי לא עולה יותר למעלה. ברור, יש לך שלוש קומות. חשובה מטורפת, חשובה שעולה יותר מהערך. תגיד, אז אני להוריד את המצלמה ולהעלות את החצובה, או להעלות את החצובה? אתה יכול לעלות את החצובה, עד שזה יציב. הופה, זהו. מישהו על זה? תגיד שזה מחובר לאינטרנט.
לאינטרנט, אני מבקש מכבי. איך אני עדיין מחובר לאינטרנט? יש לי פה ירוק. יש לך יש לי ירוק פה ירוק בכיוון מהבהב. שלהם? תכף שנייה, אני אוסיף אותה לתקשורת. תכף, ואתה אמרת שם את זה בזה שלמטה, נכון? בזה שלמטה. יש לך אורות במצלמה? יש לך אור ירוק? מקדימה של המצלמה? קדימה של המצלמה? כן, יש לי 3 אורות ירוקים. בסדר, זה טוב. יש משהו? קבוצת בית אצלך מי? לאציו? פיורלי. פיול. לא, זה משנה, זה משנה, זה משנה. זאבי. פיול. ותן לי מבקש מחבי שיסדר את הקליברציה. טוב, אז אני מעלה אותה בינתיים. יאללה. אז תגיד לי, לפני שהוא מתחיל כאן, תנקה את העדשות. נקות העדשות, טוב, בסדר. יאללה. ותגיד לי שסיימת לענות אותה למעלה, שחבי יתפרק. אוקיי, תתקשר אליו בינתיים שאיזה רועץ. Hey, Javi, can you phone the computer? Can you calibrate demo 1, please? Demo 1. Okay? Thanks. Let me know when it's done.
טוב, אבל פשוט אנחנו מלא מצלמות, אז כל פעם אנחנו בחתונות שלנו, כל פעם יוצא לך סקרין, מתחיל לך סקרין, זה בסדר, האמת זה בסדר. לא יודע, יחסית לזה שעשינו אפילו איזה, לא יודע, 80, לא, עשינו פחות, עשינו איזה 40 אירועים. בסדר, היה לנו בעיות עם איזה 4-5. זה בסדר, כן. מתוך איזה 40. אתה יודע, אני גם לא חוקר את זה, אני צריך ללכת באיזשהו רגעים כאלה... לא יודע, כל מיני דברים מוזרים, אתה מבין? חלק אולי קשורים לקליברציה. אתה יודע, גם חלק מהמשחקים סתם היה לי איזה משחק עלה. תשמע, לא עקב, לא היה קשור למשחק. לא עקב. משחק לפני זה עקב פרפקט, משחק לפני זה לא עקב קצת המשחק, לא הבנתי מה קרה. זה רק קליברציה. אתה יודע, זה מלא דברים, כאילו, אני לא יודע להגיד לך בדיוק, אבל סך הכל עובד באמת בסדר. באמת שזה בסדר. זה פרוסס קשה. זה פרוסס קשה, אתה מבין? אני לא צריך להם סקייג'ואל. הם לא יודעים לעשות סקייג'ואל. אני צריך לעשות להם סקייג'ואל. זה שאני עושה להם סקייג'ואלים, ואז אם האירוע בטעות במקרה לא עלה, אז אני צריך למחוק את האירוע, לייצר חדש. אתה מבין? כל מיני... זה פרוסס קשה, אתה מבין? אתה כל הזמן עסוק בזה. כאילו, אתה מבין מה הסיפור? למה אתה לא לעשות סקייג'ואל? כן. לגמרי. אני חוזר בשני, 4. לא משנה, אני במשחק. אבל זה גם קשור אחרי טורניר, אתה מבין? מה, כל המשחקים גם טקטים בזה, אתה יודע, בוא, זה משחק אחד מאחר ב5 דקות, מה, נראה לי פה בלאגן, תזין את המשחק ההוא 10 דקות קדימה, תזין את המשחק את ההתחלה שלו ושפתח אותו במשחק. זה הרבה עבודה. אתה מבין? ויש לך גם הרבה מגבלות. יש לך גם הרבה מגבלות של הסט, של השוק, אתה מבין? תשמע, אתה מגלה שהמשחק נקרא, סתם דוגמא, עלה כבר איזה 10 דקות לפני סוף המשחק, שהוא לא הסתיים טוב. אבל אז 10 דקות לפני סוף המשחק, אתה כבר לא יכול להזיז את התחלת המשחק הקודם. זה המשחק הבא. אתה כאילו תקוע בהם כל מיני דברים כאלה. זה שעת התחלה. כן. זה הכל ידני. בסך הכל עובד באמת יותר טוב ממה שציפיתי. כן, והכל עם סטריפורט, אתה רואה את השידורים כאילו? ביוטיוב. של הטורניר הזה זה ג'וני. וואו, כמה, אתה יושב שם ים זמן.
אתה עושה עם רכב חלופי? עם הגרר הוא מביא לך רכב חלופי? וואלה. טוב. לא. איזה אירוע אתה עושה? אני צריך לעשות? למערכת הקבועה או למערכת ער? אני רק עושה עכשיו קליברציה. כל יום שעשר רגע את הקליברציה, מתי מתחיל המשחק? תעשו עם הער קודם. לפחות שיהיה את הערך, אתה יודע. הקליברציה ייקח איזה חצי שעה, אתה מבין? אולי במחצית נעבור לזה. אליי מתקשר. ערן מתקשר. לעשות לך את האירוע לער? לעשות לך את האירוע לער בינתיים? אז לא. הבנתי, ייקח לך ואיזה... דבר ראשון, בתוך הקופסה יש לך... אין לך עוד כבל. שיט, לא יודע מה לך עוד כבל רשת. יש לך עוד כבל רשת בתוך המצלמת ער. כבל רשת סגור כזה. חבי עכשיו עושה לזה קליברציה. זה ייקח אותו זמן. ייקח איזה חצי שעה. אוקיי. למה? אוקיי. לא, דיברתי עם דניאל. מרקו אמר שבסדר, אין בעיה. הם יוצאים באחד, הם אוספים את המערכת, הוא יודע איפה המערכת. הכל בסדר. הכל בסדר, זה אבי. אין שם משחקים מחר? אז בוא, אז חבל על הזמן. תשים את הער ותטפל את המערכת. תשים את הער ובוא נעשה אירוע על הער. עזוב, חבל על הזמן. סתם בזבוזמן. זה גם לא שזה אירוע לך. אני אגיד לך בשביל לעשות את זה. תעשה אירוע על הער. אתה רוצה שאתה לעשות או אני אעשה? לא יודע מי... איפה אתה? בסדר, זה ייקח איזה חצי שעה. בסדר? סבבה, אז חבי על זה.
עכשיו את האירוע. אני אתן לך עכשיו את האירוע. בסדר? יאללה. לא. כן, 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 תפסיק את האירוע. בסדר, אבל אתה יודע, זה לא יקרה פשוט. בסדר, זה לא יקרה. אתה יודע, עד שפוקוס, עד שעושה פוקוס, עד שעושה עניינים, זה לוקח. כן, רק חצי שנייה. בסדר, בוא נתחיל שנייה. אני לא מבין, יצאו מווילובו לפני שעה. אחי, מה, הוא הולך ברגל? לא, ממש מתקרב יותר מהחפון שלו. טוב, יאללה, סדרו את זה זריז. זריז, יאללה. לא. אוקיי, אם זה דן אז דן, אז אני אעשה לך אירוע. יאללה.
אחרי 6 דקות ברגל. Galáctica, Daniel. כן, הלו. כלום, זה לייק. שנייה, תן לי לראות שזה לייב באמת, זה עוד לא לייב, שנייה. חכה רגע. אל תלחץ עליי במקום לייב, כן, עוד שנייה. עוד שנייה. פשוט לא מבין אותך, לא יוצא לי.
miss a couple of hours. Like half day. No. You're good with the other pitches. You can, yeah. You see the group, huh? Navital went to Vercelli with the S3. Two stream from Vercelli.
But why we needed to move the stream to Vercelli? We didn't need it. We just like wanted. The main problem is that tomorrow there are no games there. This is the No games in Vercelli. football. Yes, we know. So the people were pushing why we are not streaming here. Every time they ask me, oh, we stopped it. Take the penalty. I don't know which team is which, but it's not. How can it be that they play with the same color? Yes. Green and green. Lime green and green. I think they don't have two options, like just one jersey. Ah, yeah? Maybe. But it's all with L&D logo. It's all provided by the L&D. Also, the president was here. Yeah. Oh, Mauro. I think so, yeah, yeah, yeah. But I talked with him. I was here, so. Like, Mauro, we should. The president of Piemonte, right? Committee of Piemonte. I hope this event will do good for us and not more damage. No, I think at the end we are making a good, very good product. And we had the issues for sure, but Issues almost with every game. I hope you need tomorrow pretty much. which was in your opinion the main problem? The main problem? That we came just What like we can. Yeah. today in the morning instead of yesterday in the morning. Yeah. What we can do to better tomorrow? No, no, no. We need to schedule all games today, for tomorrow, for the day after, Okay. and make sure this is already calibrated. The S1 is already calibrated, so we shouldn't move it. And Okay. yeah. Just come here and all is set. Someone need to be here. Someone need to be. Someone one need to be in the Novos. Need to do graphics. Talk with the people. And, Okay, tomorrow we have the big event. tomorrow is the Tomorrow night.
Piacenza with Danny and Marco, but game is at half past 8, so maybe just to leave the club before the game. And what time is the event? 8:30, 8:30. and the match 8:30. But Danny and Marco are going there 4 hours earlier the match, so half past 4. So maybe I can think about to be there 4 p.m. דני, מה קורה? המשחק דקה 65. דקה 66. מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, אני איתך, מה שאתה רוצה, תגיד לי מה שאתה רוצה. כן, משהו ליד המלון, אבל לא להשתולל, כי יש לנו עוד מלא, יש לי עוד מלא עבודה, כאילו, יש לי עוד עבודה כאן איזה 5 שעות. הופה, סבבה. Yeah. Like shit, I don't know who are the Reds. Abruzzo. Abruzzo? I guess Abruzzo, but Yeah, because of the logo, not just for that. yeah, but the others are green. But no one is there, so okay. We need to finalize the pump for both of us. Yeah. Yeah. So they can take a good picture. What are we doing with the coffee? What, she write us? The coffee there. Coffee? Yeah, in the cafeteria. Ah, sure, we have to kill the coffee. You have cash? I don't have cash. So let's go there. I will tell her that write us and we pay tomorrow 800. Sure. No problem. We while they're playing.
tomorrow again 9:30. Let's make sure that we schedule all games today. That we do all the virtual things today because the virtual is not ready also. I got other things. And let's sure let I want to finalize the Parma proposal today. You know, I want to sign it. No, let's think what we are doing there. You know, we actually added more stuff. So you know, maybe we don't need to be exactly at 100. Right? Maybe we need to explain again. Listen, go to the top, to the discussion. We have more stuff. You know, Yeah, yeah. I think maybe after the game you can go to your hotel, take a good time to schedule the matches for tomorrow and the day after. Finalize the proposal and send it. And oh, maybe can I send you a file to share to download and share? It's marketing contents which don't serve you, but they don't have the laptop with it in this moment. So and they don't have the proper reader, I guess. You see? Yes. no, this is my Elbridge. It's to download. You need to download it. That's it. It's like we transfer. But it's like, oh, I am. Just download it, nothing. No. Send it to me. I download it. But I keep
celebrate here down the stand, so Okay. It's over? yeah. How can it be? Ah, yeah, actually, yeah. So let me set it here. Let's close this. This was. Listen, we need to go back to Vinovo Sure. because we need to put the computer somewhere. We cannot leave the computer there outside. The camera? The camera is no problem. The camera, nothing will Ah, happen. there is a computer also there. Okay. This computer Sure. like this. We also need to pack this. So if you want to go even now, just like there, I don't know when the game is over. I think that actually it's over now. There are still games ongoing? Actually, this is also over. So yeah. Okay. So you can go there. Okay. Mhm. Just like disconnect the cables from the computer. Mm-hmm. Okay, and put it in the room. In the box beside you. Okay. די. כן, עשיתי ריסטארט כבר, אני מחכה, זה לוקח 2 דקות עד שזה יעלה, אז אני מקווה שזה יעלה זריז, כן. אני רואה עכשיו ש... למחר? יאללה, תתחיל, אחרת יהיה לנו עוד מלא זמן לעבוד על זה. תביאי את סוף בחדר אני אעשה כבר. אני לא יכול לעשות את זה כאן. זה מלא עבודה. צריך לתת לו קרדנצ'ס וזה, אם הוא רוצה שיבוא למלון ונעשה את זה ביחד במלון, אבל אין, עכשיו נגמר המשחק. כאילו, יש לך עוד מחצית, זה לא... שיבוא למלון. כן, בסדר, אני יודע אותו, אני יכול להסביר לו אחר כך בטלפון. אני לא יודע, אני עוד לא נכנסתי לדברים, צריך לראות, אתה מבין, להיכנס